כאילו story of my life. לא משנה כמה שנים יעברו, כל פעם שאני אשב לצלם משהו ליוטיוב, יהיו רעשים של שיפוצים או גננים מבחוץ. פשוט מדהים. היי גייז, מה קורה? איזה מוזר, אני פה. האמת שהייתי במקלחת היום בבוקר, ואני מתלבטת לגבי הדבר הזה כבר המון זמן, והיה משהו במקלחת שפשוט אמרתי לעצמי, עכשיו, בלי איפור, בלי שום דבר מיוחד, בלי לכתוב או לתכנן מה אני הולכת להגיד, פשוט להדיק מצלמה ולדבר איתכם, כי אתם לא מבינים כמה אני מתגעגעת. עוברת עליי תקופה ממש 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 קשה בחיים, עם המון סימני שאלה, וכאילו אתם כל כך חסרים לי, ממש. אני לא רוצה לבוא היום בהצהרות גדולות וגרנדיוזיות, אבל אני רוצה לחזור ליוטיוב. אני ממש ממש מתגעגעת לזה. אני קצת, זה קטע, כי אני כאילו, כמה שפחדתי לעזוב את היוטיוב, אני אפילו מפחדת עוד יותר מלהגיד שאני רוצה לחזור. אחד, כי אם אני אחזור, יהיו ממני כל כך הרבה ציפיות. שתיים, אני בטוחה שיהיו כאלה שיגידו שאמרתי שאני עוזבת רק בשביל לקבל את את היחץ ואת הרעש ולעשות דרמה, ועכשיו כאילו וכל הזמן ידעתי שאני אחזור, וזה פשוט לא נכון. באמת לא חשבתי שאני אחזור, ובטח שלא חשבתי שאני אחזור כל כך מהר. אני פשוט כאילו ממש ממש מתגעגעת לזה, ואני רציתי כאילו להגיד לכם גם קצת על למה, קצת על מה עובר עליי, לעדכן כמה דברים. אז אני אתחיל מזה, כאילו יש לי הרבה דברים שאני רוצה להגיד, אז I'm gonna try to collect my thoughts ולעשות את זה מסודר. אני אתחיל מזה שלא הרבה אחרי שהפסקתי לצלם ליוטיוב, ג'אנגו שלנו נפטר, אז מי שעוקבת אחריי או עוקב אחריי באינסטגרם, אז ידע את זה. אבל ג'אנגו נפטר, אנחנו לא בדיוק יודעים מה קרה לו, פשוט יום אחד הוא לא היה בחיים. הבאנו כלב אחר, אז אנזו, תכירו את אנזו, תכיר יוטיוב, תכירו את אנזו. אנזו זה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיים, סתם לא הכי, אבל הוא כל כך מרגיע אותי וכל כך חשוב לי וכל כך, זה סוג כלב שמאוד מאוד מאוד חברותי, אוהב להיות עם אנשים, אוהב להתחבק, וזה בדיוק מה שאני הייתי צריכה בתקופה הזאת של החיים. אני שיתפתי אתכם לפני שסגרתי את ערוץ היוטיוב שהיה לי התקף חרדה כשהיינו במדריד, אבל אתם לא יודעים שבאמת כבר סבלתי ממספר התקפי חרדה בשנה האחרונה. זה משהו ככה שחוזר על עצמו, ואנזו ממש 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 עוזר לי ומרגיע אותי, וכשאני מרגישה ככה חרדה אני מחבקת אותו, והגוף, החום גוף שלו ממש מרגיע אותי. אגב, כשיש לי כאבים כמו ביוץ או מחזור ואני שמה אותו על הבטן שלי, זה גם מרגיע את הכאב, אז הוא הדבר הכי מדהים שיש ואני מאוהבת בו. אבל זה ממש מוביל אותי אני פשוט מרגישה שאתם לא מעודכנים בחיים שלי, אתם אין לכם מושג מה קורה ברמה עמוקה, כי כאילו זה קשה. אוקיי, אז היה לי סבב של פופ-אפים, עשיתי 5 פופ-אפים ב5 קניונים במהלך הקיץ, זה היה מדהים, ובאמת כאילו עשיתי את הפופ-אפים המותג שלי ופגשתי אתכם, והיה פידבק מדהים לגבי המוצרים, והשקתי שם את המסקרה, וכאילו פשוט וואו, היה באמת כל כך הצלחה. אבל אחד הדברים שחזרו שוב ושוב ושוב, זה שכולם אמרו לי כמה מתבאסו שעזבתי את היוטיוב. גיליתי שכל הקהל החרדי שלי כבר לא ממש יודע איפה להתעדכן, ולא ממש ידע שהיו לי פופ-אפים, כי הם בעיקר ביוטיוב ופחות באינסטגרם, אז זה ממש ביאס אותי, ובאמת שמתי לב שכאילו הרגשתי איזשהו, לא ריחוק, אבל באמת ניתוק מהקהל שלי, כי
דרך אינסטגרם וטיק טוק, עם כמה שאני באמת כאילו סבבה לי עם הפלטפורמות האלו, וזה כיף, וזה הרבה יותר קל מלייצר יוטיוב, בוא נגיד את האמת, לייצר סרטונים של 90 שניות זה יותר קל מלייצר סרטונים ארוכים ועם משמעות. זה בדיוק העניין, שהם כאילו קצת חסרי משמעות. עכשיו, זה לא חייב להיות ככה, אבל אני בן אדם שחופר, אתם יודעות את זה, והרגשתי שממש קשה לי לייצר בפלטפורמות אחרות קרבה אמיתית, meaningful social interaction, כאילו אינטראקציה אמיתית, חברתית, שאני יכולה לשתף אתכם בדברים ואתם יכולים לשתף אותי, ושאני יכולה באמת לגעת באנשים, משהו שאני במשך עשור עשיתי ביוטיוב, ופשוט לא הבנתי כשעזבתי את הפלטפורמה הזו, כמה זה יהיה לי חסר, וכמה שאני לא מוצאת את הפלטפורמה, באמת לחיבור אמיתי. הרבה מכם יודעים, כי גם סיפרתי, גם באינסטגרם וזה, שאני הייתי... המשכתי לצלם בעצם ולוגים כל התקופה וערכתי אותם, והם היו אמורים לעלות כסדרה בהוט בשם Behind the Backsheets. אבל אני עדיין מתלבטת אם לעשות את הדבר הזה. אני עוד לא חתמתי על ההסכם ואני לא בטוחה שאני רוצה לחתום. יש לי פרקים ארוכים ומוכנים, יש מצב אני פשוט אשים אותם ב-Behind the Backsheets ואני אחזור באמת ל-Behind the Backsheets. אני לא אכנס כאילו לכל הסיבות למה אני חוששת עם ההסכם. הותם בסדר, כאילו זה לא איזה משהו כזה, זה לא קשור לכסף, זה לא קשור לדברים כאלה, זה פשוט, כאילו יש פה איזשהו עניין של לקחת איזשהו אחריות משפטית על סוגיות שאני ממש מבינה בהם, ואני קצת חוששת לעשות דבר כזה. אז אני... אז אני לא חושבת שאני אעשה את זה, אני לא בטוחה, אני לא חושבת. אבל כאילו יש לי את כל הפרקים הארוכים, כאילו ממש מפסח אני מצלמת ולוגים, וקשה לי עם זה שאנשים רואים באינסטגרם שאנחנו בחול ואנחנו עושים ואנחנו ככה, ואנשים רושמים לי חסר, כאילו חסר הוולוגים, איפה הוולוגים, איפה הוולוגים. אבל אני לא פה בגלל שאתם מבקשים ממני לחזור, אני אגיד את האמת. אני פה כרגע כי באמת נורא נורא התגעגעתי פשוט לשבת ולדבר איתכם ככה ולשתף אתכם. אולי אתם למעשה הפסיכולוגים הכי טובים שלי. אז אני כאילו צריכה לשמור על פרטיות של אנשים בחיים שלי ולא יכולה לשתף הכל, אבל אני כן יכולה לספר לכם שיש מישהו מאוד מאוד קרוב אליי, מאוד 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 קרוב אליי, שחולה עם סרטן, וזה קשה וזה קשוח. וגם אם אתם באינסטגרם אז ראיתם שהייתי המון בבתי חולים ובשערי צדק וכולי, והרבה חשבו שקרה לי משהו, זה לא קשור אליי, אבל זה גם משהו לא פשוט להתמודד עם זה. אני כבר איבדתי את אבא שלי לסרטן, אז אתם יודעים, יש לי ניסיון עם המחלה הזאת. כן, אני לא יודעת מה להגיד על זה, אבל כאילו רציתי לשתף אתכם, רציתי שתדעו. באופן כללי, כאילו, אני ממש מרגישה שלאחרונה אני קצת לא... כאילו, איפשהו קצת לא מוצאת את עצמי ברשת, אני לא יודעת אם זה ברור מה אני מנסה להגיד, כי אני כן עדיין מייצרת, אבל אני מרגישה שמה שאני עושה פה, זה כאילו מי שאני ברשת, ואם עכשיו הטרנד זה לייצר סרטונים מצחיקים קצרים ב-30 שניות, זה כאילו זה פחות אני, ואני כן מאוד מתגעגעת פשוט לסקר מוצרים ולדבר באמת תכלס על איפור, ולדבר על הרבה נושאים שמעבר, וקיצור בגלל זה אני פה. להגיד לכם שאני מעכשיו הולכת לחזור בכל הכוח ליוטיוב,
אני לא, אני ממש מפחדת להתחייב לדבר כזה, אני לא ממש יודעת, אמיתי, אני לא יודעת מתי הסרטון הבא יעלה, אני לא יודעת אם עכשיו זה חזרה שלמה ליוטיוב, או פשוט איזושהי נקודה רגעית שנורא התגעגעתי לכם ורציתי לעלות לכאן ולהגיד לכם היי, אז אני משאירה את הסרטון הזה קצת עם סימני שאלה בשבילכם, אז אני קצת מצטערת, אני יודעת שזה כזה מתסכל שאתם אומרים, רגע, אבל מה עכשיו? אני לא יודעת מה עכשיו. מה שבטוח זה שאני צריכה פשוט להמשיך להקשיב ללב שלי ולעשות באמת מה שאני חושבת שטוב לי וטוב לבריאות הנפשית שלי. אני לא מתחרטת שכאילו עזבתי את היוטיוב בפברואר, אני חושבת שנכון לאותו רגע זה היה לי באמת נכון בחיים, אני חושבת ש... ההפסקה הזאת לפחות היא עשתה לי טוב, ממש טוב. הרבה זמן לחשוב. לגבי הלימודים, אז לקחתי הפסקה מהלימודים בזמן הפופ-אפים, וכאילו באמת בחצי שנה האחרונה הייתי נורא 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 עסוקה, אז לא למדתי, אבל אני מקווה שאחרי החגים אני אחזור גם ללמוד. אני חוזרת גם ללמד השנה, אני מלמדת באוניברסיטת רייכמן במסלול של בתואר של לתקשורת בשנה ג', אני מלמדת תוכן שיווקי, אז בשנה שעברה לימדתי באנגלית בבית ספר הבינלאומי, השנה אני גם מלמדת בבית ספר בעצם במכללה הרגיל, באוניברסיטה, במסלול הרגיל גם בעברית. שוב, אם אתם באינסטגרם אז אולי ראיתם, אבל אני משיקה ממש, ממש בימים אלו מותג חדש שממש מרגש אותי עם המון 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 ערך לתכשיטי יוקרה ציוניים בשם שבטה, שבטה ישראל. וזה משהו שאני לא אמיתי, אני לא עושה את זה בשביל הכסף, זה יותר באמת בשביל המשמעות שלי וקיצור השרשרת היא עליי, אבל זה כבר באינסטגרם באמת תראו. או שאני אספר על זה בהמשך, לא יודעת, נראה. והמותג איפור שלי, אני, שוב, אני לא רוצה לבוא בהכרזות גדולות, אבל אני עובדת על, על התפתחות של המותג שלי אל, מעבר לישראל, להגיע לחול, אירופה, ובגלל זה באמת, אתם תראו אותי המון, המון בזמן הקרוב בפריז. אני אשתף אתכם ש... לקחנו דירה בפריז ואני ככה על הקו עובדת על כל מיני דברים. זה משהו שבאמת אני לא סיפרתי לאף אחד. ואני מספרת לכם כי זה דברים שקורים המון זמן, כאילו זה כבר מינואר כזה מתגלגל ופשוט הרגשתי כל כך רע שאני לא מספרת לכם, אני... כאילו בפופ-אפ ממש הרגשתי את זה, שאני עושה דברים בחיים שלי ואתם לא יודעים את זה, וזה כאילו לא בסדר, זה לא בסדר וזה לא... כי עם החברות הכי טובות שלי, כאילו אני צריכה לשתף הכל, וזה אתם, אתם באמת החברות הכי טובות שלי, כבר כל כך הרבה שנים אתם מכירות אותי יותר טוב מהאנשים שאני מכירה in real life, שהרגשתי שזה פשוט הזוי שאתם לא יודעים את זה, אתם לא יודעים שאני כאילו על הקו, לצרפת כל הזמן מבחינת העסקים שלי, להרחיב את העסקים שלי. מן הסתם אני באיטליה וכאלה, אבל זה יותר מהמקום של הייצור, אני מייצרת באיטליה, אבל אני מנסה באמת להתפתח לשווקים באירופה וזהו. אני אוהבת אתכם מלא, אני רוצה להגיד לכם באמת תודה על זה שאתם עדיין אוהבים אותי, ואתם עדיין, לא יודעת, אני לא יודעת איך להסביר את זה, עדיין כאילו, עדיין אחרי כל כך הרבה שנים גורמים לי להתרגש מלשבת פה ולהיות כאן, ואפילו לצלם את הסרטון הזה, ואני יודעת שזה כאילו, ומצד אחד זה כאילו, אומייגאד, מעניין כמה אנשים יראו את הסרטון הזה, בגלל שממש אחזתי שאני לא מעלה יותר סרטונים, אז אולי איבדתי את כל הסאבסקרייברס שלי, וכולם מורידו את הנוטיפיקיישנס, ואף אחד לא יראה את הסרטון הזה. מצד שני, אני אומרת, אבל זה נורא מרגש אותי שדווקא כאילו אחוז קטן של עוקבות, שעדיין כאילו אולי מחכות ליום הזה שהסרטון הזה יגיע, או...
לא הורידו עוקב, כי הם פשוט לא רוצות להוריד ממני עוקב, כאילו שדווקא אתם תראו את הסרטון הזה, אז אני אוהבת אתכם. זה היה לב. אני אוהבת אתכם מלא, ותודה שאתם כאן. ובואו נראה מה יקרה בהמשך. ביי בינתיים.